הלו. חייבת לדבר. איפה את? ספסל הקבוע. אני בא. היי. היי, מה שלומנו היום? סיוט, אני לא יכולה יותר, הם יורדים לי לחיים. מה הפעם? חולצה חדשה שקניתי, רצתה לקרוע לי אותה. למה? חולצה שאך לא עולמת ילדה בת 16 עלק, והוא מגבה אותה. זה באמת לא נעים. כמה שזה יהיה קשה, זה לא מתקרב לקושי בין גבר לאישה. כל אחד והקושי שלו. אבל כאילו, כשאוהבים, יש לך עם מי לדבר, אתה לא לבד. לא תמיד. למשל רותי אחרי לידה, וזה לא פשוט. היא ככה מרוחקת, יותר עם עצמה, יותר עם התינוק. יכולה להבין אותה. כבר 3 חודשים עברו, אני חנוק. אני לא מסוגל להתאפק יותר. כל פעם שהיא מניקה אותו אני משתגע. זה יכול לשגע פילים. אני לא מצליח להתרכז בשיעור. כשניגשות אליי אתן מטריפות את דעתי. ככה זה אצל גברים, אלמה. אני חייבת שירותים. אני מחכה לך פה.